הרגעים שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני אוהב אותך, סמוך עליי, סמוך עליי, אני איתך, אחי יקר שלי, השם לא יעזוב אותך לעולם. אתם יודעים כמה אהבה יש לקדוש ברוך הוא לכל אחד מכם? אתם יודעים כמה חסדים שעוטפים אתכם, אתם אפילו לא מודעים לכל שנייה שיש לך חמצן באוויר, שהלב שלך עובד, שהריאות שלך מחמצנות את הדם. כל שנייה ושנייה אלוקים עוטף אותך. אתה בוחר בטוב או בוחר ברע, ועל זה הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. ובחרת בחיים, תבחר בחיים, בני. אל תבחר בשכול, במוות. בכאב שלך, אח יקר שלי, יש לך מבחן של החיים, ואני יודע שהשם מעמיד אותי במבחן, ואני יודע שאני עומד לשלם על זה מחיר. אני ידעתי שאני אשלם על זה מחיר. כי כל פעם שאני מדבר, תחשוב טוב, הקדוש ברוך הוא מביא לי ניסיון חדש. לראות אם אני עומד במילה שלי או לא עומד במילה שלי.